רחוק מקו הגבול, יש כאן מערכת מנהרות מאוד מפותחת, שירותים, מקלחות, מטבחים, מחסני אמל"ח רבים מאוד, ואנחנו רואים כאן חדר שהייה שיכול להכיל פלוגה, אפשר לשהות כאן, אפשר לחיות כאן, להצטייד כאן, ומפה לצאת מזרחה לפשיטה לכיוון מדינת ישראל. אנחנו אומרים שנים שחיזבאללה מכין את מרחב הגבול למלחמה. למדינות בעולם שהטילו בזה ספק, לאום, לכוח יוניפיל שהיה כאן למעלה, העדויות האלה מאוד חשובות כדי להבין למה אנחנו עושים את מה שמתחת הקרקע ואת מה שמעל הקרקע, ולמה צריך לשמור שהדברים האלה לא יחזרו לכאן. תפסנו את זה בזמן, לפני שהיה מאוחר מדי, ואסור שהתשתיות האלה יחזרו כאן לדרום.